הטוויטר של הרב לייטמן. היות שמטרת המגפה היא לדחוף את העולם לתיקון האגואיזם, הווירוס לא ייעלם. היהודים יסבלו יותר מכולם, עד שיכירו בתפקידם להראות לעולם דוגמה של איחוד בקרבם. רק אז הבעיות יעברו מן העולם. תגיע תקופת המשיח, המושיע מהאגואיזם, והנבואות התגשמו. העובדה שהחיסון האירופאי אינו יעיל בישראל מעמידה את ישראל כנגד האיחוד האירופי ותעזור לה להגיע מהר יותר להכרה בכך שפתרון הבעיה תמון ביהודים שנושאים בקרבם את שיטת תיקון האדם, החברה, העולם. כעת כל המתרחש מקוון לגילוי שהאגואיזם הוא מהות הבעיה. שרת האוצר של ארצות הברית אמרה, יעברו שנים רבות בטרם ארצות הברית תחזור שוב לתעסוקה מלאה. לדעתי, העולם לא יחזור למערכת העבר של שאיפה לתעסוקה מלאה. לפנינו תקופה של תעסוקה וצריכת משאבים מינימליים, ואילו כל האוכלוסייה תעסוק בחינוך חברתי.